כי בגימטריה זה 30. יש לנו 30 יום בחודש אלול. אמנם בזמן הזה חודש אלול, 29 יום. גמרא אומרת בראש השנה, ממות עזרא ואילך, לא מצאנו אלול מהעובר. לא מצאנו אלול שיש 30 יום. 29 יום. אבל יש לנו עוד טובה, עשו לנו את למד אב. למד אב, ראש חודש אלול. היום האחרון של חודש אב, יש לנו 30 יום. זה נקרא ראש חודש אלול. אז כי תצא, כי זה 30 יום. יש לנו 30 יום שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אני לדודי ודודי לי, אלול, הקדוש ברוך הוא קרוב, מחפש בקרבה שלנו. בימים האלו תצא למלחמה על אויביך. בימים האלו תצא. לך תילחם. תילחם באויב שלך, האויב האמיתי. כמו שאומר חובת הלבבות על אותו חכם שראה קבוצה של חיילים שחזרו מהקרב, אז הוא אמר להם, חזרתם מהמלחמה הקטנה ועוד יש לפניכם את המלחמה הגדולה. אז הם אמרו לו, איזה מלחמה? הוא אמר להם, מלחמת היצר. זה מלחמת היצר, מלחמה יותר גדולה. אז כי תצא למלחמה על אויביך. בכי, ב-30 יום האלו תצא למלחמה. ואדם שיצא למלחמה, אתה יודע מה הרווח? ונתנו השם אלוקיך בידיך. אל תקרא בידיך, אלא ביודיך. יוד, יש יוד ימים אחרי זה. מ-א' בתשרי עד יום הכיפורים, עשרת ימי תשובה. יודיך, זה היוד ימים שלך, ימים שהקדוש ברוך הוא קרוב. מה שכתוב שהקדוש ברוך הוא קרוב, זה על ימי, על עשרת ימי תשובה. יותר מאשר חודש אלול. חודש אלול, אני לדודי ודודי לי. ועשרת ימי תשובה, הקדוש ברוך הוא כביכול יותר. ואחרי זה כבר, הקדוש ברוך הוא, עלה אלוהים בתרועה, השם בקול שופר, זהו כבר. אומרים שבע פעמים, השם הוא האלוקים בתפילת נעילה, בסוף תפילת נעילה, כביכול כבר, זהו, מסתלקים. שבעה רקיעים זה עולה למעלה, למעלה. אבל בימים האלו, בן אדם יכול לחטוף, בן אדם יכול להתקרב יותר קרוב השם לכל קוראיו, וכל אשר יקרבו באמת. פתח בלשון רבים, ומיד הפסוק ממשיך בלשון יחיד. תצא למלחמה על אויביך, אויביך כתוב עם יוד, בין הבית לכף. אויביך בלשון, הרבה אויבים. ומיד הפסוק אומר, ונתנו השם אלוקיך. היה צריך להגיד ונתנם. למה ונתנו? אומר השלה הקדוש, גם הוא רומז. אומר, הפסוק הזה מדבר על מלחמת היצר. הקצר רע לא בא עם פרצוף אחד. שבע תעודות בלימו, יש לו שבע תעודות זהות. הגמרא אומרת שבע שמות יש לו ליצר רע. יש לו ערל, שונא, רע, אבן, צפוני. הרבה שמות יש לו ליצר רע. וכל יום הוא בא עם מסכה חדשה. אז אומנם הוא אויב אחד, אבל אויב אחד שהוא עם הרבה פרצופים. אז כי תצא למלחמה על אויביך, יש לך הרבה מקרים שאתה צריך להתמודד איתם. אבל כולם זה שורש אחד, ונתנו השם אלוקיך בידיך, ונתנו, לא ונתנו, ונתנו השם אלוקיך בידיך. ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו, זה ושבית שביו, היה צריך להגיד ושבית אותו. למה אמר ושבית שביו? או תגיד, הוא שביתו, שבה אותו. למה אמר ושבית שביו? אומר בעל הקיצור של הר ערוך, רבי שלמה גנצפרי, אומר, ידוע מה שהגמרא אומרת, שאדם שחוזר בתשובה מיראה, אז הזדונות נהפכים לו לשגגות. אבל אם הוא חוזר בתשובה מאהבה, הזדונות נעשים לו כזכויות. מה שאדם עשה בזדון, זה נהפך לו לזכות. שמו במקום מינוס פלוס. כן, בדיוק ככה. זאת אומרת, את כל העבירות שלו הוא רוצה לזכור עכשיו. כדי שיעשו לו זכויות. זה מה שאומרים, כתוב בתהילים. חטאת נעורי ופשעי, אל תזכרו. כחסדך, זכור לי אתה. חטאת נעורי ופשעי, אל תזכור. תעשה לי טובה, אל תזכור אותם. אבל אם אתה הולך לפי החסדים שלך, שאתה עשית לי כזאת המרה, אתה עושה לי, שעל כל חטא אתה עושה מזה זכות, זכור לי אתה. תוציא אותה מהסל המחזור, תשחזר אותם בחזרה, תביא את כל החטאים שלי, אני רוצה אותם. עושה את זה החסדים. ברגע שתזכור אותם תוכל להתחרט עליהם. מה זה? ברגע שתזכור אותם תוכל להתחרט עליהם. כן, אז אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני מתחרט. זאת אומרת שעל ידי העבירה, על כל העבירה, הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא יותר. מה זה תשובה? מה זה תשובה?
לשון שאדם שב בתשובה, אדם חוזר בתשובה. מה זה תשובה? למי הוא עונה תשובה? או לאיפה הוא שב? תשובה זה מלשון שב, שהוא חוזר. איפה הוא חוזר? חוזר בקדוש ברוך הוא. כל עבירה שאדם עושה, בשוגג, במזיד, לא משנה מה, אבל הוא מתרחק. התרחקת. הלכת עוד פסיעה אחורה, הלכת עוד פסיעה אחורה, עוד פסיעה אחורה. כשבן אדם מתעורר, איפה אני? אני רוצה להתקרב. אז התקרבת, פסיעה. והתקרבת, עוד פסיעה. זה שאדם חוזר בתשובה. אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא. אז זה מה שאמר הפסוק. כי תצא למלחמה על אויביך, אתה יצא למלחמה על יצר הרע, ונתנו השם אלוקיך בידיך, אתה יודע מה אתה תרוויח, ושבית שביו. את כל השבי שהיצר הרע לקח ממך, הוא הרי יש לו מחסנים, מה שהוא לקח מהבן אדם. אתה תשבה אותם בחזרה, אתה מחזיר אותם בחזרה אליך. מכל המינוסים האלו עשית זכויות, עשית פלוסים. זה ושבית שביו. רואים כמה חסד עצום הקדוש ברוך הוא עשה איתנו בזה שהוא נתן לנו את התשובה. איפה היינו אם לא היה לנו את התשובה, את המושג הזה של תשובה. אבל הקדוש ברוך הוא עשה איתנו חסד. לכן כתוב שאחד מהדברים שנברא לפני בריאת העולם זה התשובה. שבעה דברים נבראו לפני בריאת העולם. הגמרא אומרת במסכת פסחים, אנחנו נ"ד, תשובה זה אחד מהדברים שנבראו קודם בריאת העולם. כבר הקדוש ברוך הוא הכין תרופה למכה וברא את התשובה. תראו איזה חסד עצום. תשובה אפשר לעשות מתי שרוצים. אומרים שרב שלום שבדרון הלך פעם אחת בזה בחודש אדר, הוא היה בארצות הברית. אז איזה מישהו אמר לו, הרב תגיד לנו, זה דברי תורה וזה, אז הוא התחיל לדבר איתם, אדם צריך לחזור בתשובה, אדם צריך. אז ניגש אליו איזה מישהו, אמר לו, הרב התבלבל אולי בתאריך, היום אנחנו בחודש אדר, לא בחודש אלול. אמר לו, למה רק בחודש אלול צריך לעשות תשובה? תשובה עושים כל השנה, גם באדר, גם בפסח, בכל מתי, אין זמן מוגדר לתשובה. נכון, יש ימים שבן אדם יכול יותר, יש ימים מסוגלים יותר לתשובה. אבל מהחסדים שהטיב הבורא עם ברואיו זה התשובה. וזה צריך לדעת. עכשיו אנחנו מתקרבים. שלושה שבועות פחות יום נשאר לנו עד שאנחנו מגיעים ליום המשפט. בן אדם שמגיע מוכן ליום המשפט, בן אדם שמגיע אומר, אוי, אני צריך להגיע מוכן, מכלים לא בדין. אבל בן אדם שאומר, תמות נפשי עם פלישתים וכאשר עבדתי, עבדתי. אז באמת וכאשר עבדתי, עבדתי. רבי אליהו לופיאן מספר מה שהוא ראה, הוא אומר, מה שהוא יודע, שברוסיה היה משפט לשני אנשים. הוא אומר, שני האנשים עשו אותה עבירה. שניהם עשו אותה הדבר. מצד חומרת העבירה, שניהם אותו הדבר. אחד שוגג ואחד מזיד, שניהם במזיד. ושניהם היו צפויים לעונש כבד. שם אין להם בעיות. שולחים לסיביר, זה על דין מוות גם לפעמים, ואתם יודעים, השם ישמור מה זה, הולכים לסיביר, השם ישמור, היו כאלה אנשים שבכלל לא נודע מקום קברם. זה נורא נוראות, העונשים שהיו שם. הוא אומר, שני אנשים שעמדו בבית המשפט. הוא אומר, אחד, באמת היה ירא וחרד מהמשפט. כל כך מפחד, אתה רואה איך שהוא יושב, מושפל, יושב ככה, הוא מפחד מה השופט יגיד. אומר, והשני, הוא כזה אדיש. אומר, היה לו עוד זמן להוציא מסרק מהכיס שלו, והוא מסתרק, מסדר את השערות שלו. יש לו זמן. אומר, הגיע המשפט. את הראשון השופט זיקה. יצא לחופשי. והשני החמיר עליו בעונש. אומר, למה? אומר, ככה זה. מי שהיה ירא וחרד, הוא כבר קיבל את העונש שלו. הוא היה ירא וחרד. אבל מי שיש לו זמן להסתרק, משעמם, אני, לא מעניין אותי, לא כלום. לא מעניין אותך, אתה תקבל את העונש. אתה עוד לא קיבלת את העונש, עכשיו תטעם את העונש. ככה זה, אדם שירא וחרד מיום המשפט, אז הוא מגיע לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם. באמת, כדלים כראשים דפקנו דלתיך. אין כלום. תבדוק אותי, באמת, ריבונו של העולם, אני לא רק מפחד, משקשק. אז בן אדם שבאמת מפחד, הקדוש ברוך הוא מקל לו מהדין, טוב יאללה. אבל בן אדם שהוא לא מפחד, בן אדם שהוא לא כלום, אז צריך לפשט את העקמומיות שבלב שלו. אז נותנים לו ככה קצת איזה תזכורות למיניהם, והשם ישמור. זה מה שאומר רבינו יונה בשערי תשובה.
משל לבעל דבר דומה. חבורה של שודדים היו מלסתמים את הבריות. פעם אחת המלך החליט שהוא צריך לתפוס אותם, הציב שוטרים, עשו להם כל מיני מערבים, תפסו אותם. אלה היו קבוצה כמו קומנדו של החמאס, אם יש להם כזה דבר, ככה, אלופים, בריאים, תפסו אותם, סתנו אותם בבית הסוהר. אלה אלופים במנהרות, בלילה חפרו מנהרה ברחו. נשאר רק אחד. בבוקר הגיע שם הקצין של בית הסוהר, רואה, כולם ברחו, רק אחד נשאר. תפס מבוטה, נתן לו על הראש. מה אתה רוצה ממני? הוא אמר, מחתרת חתורה לפניך, למה לא ברחת? כשאני קראתי את הסיפור הזה כשהייתי ילד, לא הבנתי את הסיפור. אמונו של העולם. אתה נותן לו במבוטה, לך תן לו פרס, הוא שומר החוק, הוא לא ברח, כולם ברחו, אותם אתה צריך לתפוס, תעשה להם יציקות בטון מכל הכיוונים, לא יודע כמה עובים, פשוט שלא יברחו. זה שלא ברח, הוא צריך לקבל פרס, למה הוא קיבל העונש? אבל באמת, הוא לא מפחד. למה הוא לא בורח? אני אשאר פה על הפכה ועל חמתך, ומה אתה כבר יכול לעשות לי? שום דבר אתה לא יכול לעשות לי, פה יהיה לי בית מלון. אלה שברחו, הם מראים עוד, אני מפחד, רק לא להישאר פה. אלה הם ברחו, טוב, לפחות הם יודעים שיש מה לפחד. אבל אתה לא ברחת, אתה לא מפחד בכלל. זה ההבדל שיש בן אדם. אומר, בן אדם לפעמים מגיע חודש אלול, שומע אלול, ראש השנה, יום הכיפורים, באמת, יש הרבה מקרים, השם ישמור, הרבה מקרים שבן אדם צריך לפחד, בן אדם צריך לא לישון בלילה מרוב פחדים. אתה משחזר קצת מה שהיה אחורה, רק השנה שעברה. כל מיני מקרים נוראים ואיומים, השם ישמור. כמה אנשים בריאים שפתאום אתה שומע תוך שלושה חודשים בן אדם סיים סיפור. בן אדם בריא לגמרי, שלושה חודשים, טק, איך זה? בכל הגילאים, השם ישמור, תאונות דרכים, אנשים שטבעו בים, כל כך מקרים. אז בן אדם נכנס לפעמים כבר, לחולשה כזאת, טוב, אני מכיר את עצמי, לא יכול עכשיו לשנות פה, לעשות סיבובים כמו סביבון, עולם כמין הגונועד, מה אתה עושה? אני אגב, מה שיהיה, יהיה. אבל אם בן אדם יודע, היא גופה, וזה עצמו שאתה יודע שהמשפט הוא כל כך מפחיד, ואתה בא לקדוש ברוך הוא, בנו של העולם, באמת צמר מפחדך בשרי, ממשפטיך יראתי, אבל תכנס איתנו לפני ולפני משורת הדין, כי לא יזדק לפניך כל חי, זה עצמו, זה בסדר, אז אתה ירא, אתה ירא, אתה מפחד ממני, נכון? בסדר, יאללה, עבור, זה הקדוש ברוך הוא רוצה. במלך כתוב, בפרשה הקודמת קראנו, שהמלך היה צריך כותב לעצמו את ספר התורה, והיה כשבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר. כתוב שהמלך והייתה עמו וקרא בו כל ימי חייו. ואומר הרמב״ם, מה שכתוב כל ימי חייו זה חוזר גם על והייתה עמו, גם והייתה עמו כל ימי חייו, והייתה עמו כל ימי חייו וקרא בו כל ימי חייו. זאת אומרת, גם כשהוא הולך לישון, אז הוא צריך לשים את הספר תורה שם במדף לידו ותזכור. יש פה ספר תורה, ספר תורה. למה? שמה הוא צריך את הספר תורה? כל הזמן, למען ילמד ליראה את השם אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים האלה לעשותם. למען ילמד ליראה את השם אלוהיו. מלך הרי לבלתי סורום לבבו מייחיו. המלך הרי הוא רם וניסה, אז הוא עלול בנקל להיקשת בגאווה, להיקשת... למען ילמד ליראה את השם אלוקיו. תשימו לב כמה פעמים הקדוש ברוך הוא חוזר ליראה את השם אלוקיו. ליראה, ליראה. בן אדם צריך להיות ירא. ירא מהשם. ברגע שבן אדם משיג את היראה הזאת, אז זה הישג גדול. זה הישג גדול. בנו של העולם, באמת אני ירא ממך. ירא בגלל שאתה שולט בכל העולמות, ושאתה תקיף, אתה בא על היכולת כולם. ירא ממך. זה היראה, זה יראה. בשורה קטנה אומרים את זה, אבל למעשה זה השאיפה שאדם צריך להגיע ליראה את השם אלוקיו. רגע שבן אדם ירא, התוספות מביאים במסכת סוטה בדף כ"ב את הירושלמי. אדם צריך לעשות מהאהבה ומיראה. מהאהבה, למה? שאם באת לשנוא,
דע שאתה אוהב, אוהב לא שונא. ואם באת לבעות, תבוא איזה יום יגיד, טוב, יאללה, אין לי כוח. לא, לא, אין לי כוח. יש לך מבוטה מעל הראש. או שאתה עושה, אתה מקבל על הראש. זה צריך את היראה. אבל באמת, כל המטרה של היראה, התכלית של היראה, זה כדי שנגיע לאהבה. ויצוונו השם אלוהינו לעשות את כל החוקים האלו לטוב לנו כל הימים, בשביל שיהיה טוב לנו. כל החוקים והמשפטים האלו זה בשביל שלנו יהיה טוב. נגיד עוד פסוק אחד, נגיע הזמן. רבי ישעיה אומר, גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. זה מצווה ציצית. גדילים תעשה לך. אז הוא אומר, גדילים, הגמרא אומרת במסכת שבת, ג' ד' זה גמון דלים. ג' זה לשון גומל. ד' זה דל. גמון דלים. ומי שגומל דלים, אז הוא אומר, הגמרא אומרת בבבא בתרא, מספרת על מונבז המלך. מונבז היה מלך עשיר, והוא היה מחלק צדקות, עושה חסד לאלפים. אז שואלים אותו השרים שלו, מה אתה עושה? תגיד לתנו, מה לי? אבותיך היו לוקחים מיסים מהאנשים ושמים בכספות שלהם. אתה לוקח את כל הכספות, מחלק לעניים, מוריד במיסים. אין לך מה לעשות, אתה משועמם. אמר להם, אבותיי, גנזו לאחרים. אני גנזתי לעצמי. אבותיי, למי הם גנזו? שמו בכספות שלהם. הם הלכו, זמר, אני הגעתי. אני אוכל את מה שהם גנזו. אני גונז לעצמי. אני נותן צדקות לעניים. שם זה נשמע, קרן קיימת לא לעולם הבא. אני גונז לעצמי. אבותיי גנזו במקום שיד אדם יכולה לשלוט. אני גונז במקום שאף אחד לא יכול לגוע. אני שומר את זה שם, אף אחד לא יכול לגוע לקחת את מה שאני שומר לעצמי. את המצוות והמעשים שלי. על זה אומר רבי ישעיה, גדילים, חלק את המילה לשתיים. ג' דלים, גמון דלים, תעשה צדקות. אתה יודע מה הגמון דלים הזה? גדילים, תעשה לך. זה שלך. אף אחד לא יכול לגוע לך בזה. בצדקות שלך, במעשים טובים שלך, זה תעשה לך. אף אחד לא יגע לך, אף אחד לא ייקח לך את זה. ודבר שני, על ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. אומר, אחרי שאדם יוצא, זהו, אחרי 120, אומר, יש את החלוק הרוחני, החלוק הרוחני שמכסה את הנשמה, זה מהמצוות שהוא עשה. זה ארבע כנפות כסותך אשר תכסה בה. עם זה בן אדם יתכסה, זה הלבוש הרוחני שאתה תתכסה בה, עם המצוות האלו שאתה עושה. זה מה שהלך לפניך צדקך, וכבוד השם יאספך. רק אם כבר דיברנו על זה, בסוף הפרשה כתוב, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה. שם הפסוק מדבר כבר על שאדם צריך להיות ישר במקח וממכר שלו. לא יהיה לך. אתה רוצה משהו, עכשיו דיברנו על זה שבן אדם עושה צדקות, גדילים, תעשה לך, זה שלך. כן, הכל טוב ויפה. אבל אתה רוצה שיהיה שלך? לא יהיה לך אם יש לך בכיס שלך אבן ואבן גדולה וקטנה. אם במקח וממכר אתה מרמה, ואתה אומר, אני נותן צדקות, נותן צ'קים, נותן הוראות קבע, אבל זה לא שלך בכלל. זה לא יהיה לך. ההפך, מי שעושה את הצדקות שלו על חשבון גזל שהוא גוזל מאחרים, במקום שיברא מזה סנגור, נברא מזה קטגור, הולך לקטרג, אומר, אני נבראתי מגזל שלא נתגזל מהשני ונתן צדקה. זה שם ישמו. בא לסנגר ונמצא, אוי לו למי שנעשה סנגור, או קטגור. איזה סנגור זה? וקופה של עוונות, גזל וקטרג בראש. זה לא יהיה לך אם בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה. אלא אבן שלמה בצדק יהיה לך, אפר שלמה בצדק יהיה לך, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר השם אלוהיך נותן לך. אם אדם, מה המידה כנגד מידה? אם אדם שוקל במידה חסרה, אדם מרמה, הוא נותן 800 גרם במקום קילו. אתה מקצץ לאנשים, אז גם הקדוש ברוך הוא יקצץ לו. מידה כנגד מידה. אבל אם בן אדם נותן במידה יפה, אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתה תיתן יפה של אמר וצדק, אתה נותן מידה יפה, גם אני אתן לך מידה יפה. למה אני אעריכו ימיך על האדמה? מה זה למה אני אעריכו ימיך? יש אדם, קצבו לו 70 שנה. טוב, 70 שנה,
אני יכול לחסל אותו 70 ויום אחד, יום אחד בשנה חשוב שנה, מקצת היום ככולו, שהגיע 69 ושעה אחת מהיום, זהו, כבר נכנס לשנת ה-70, יאללה, קח אותו. אבל יש אחד שהקדוש ברוך הוא אומר לו, רגע, למה? שיעלה, אמר, אני אאריך ימיך, תאריך לו את הימים שלו. הוא נותן למידה יפה, אז גם אתה תאריך לו את הימים שלו. עד הסוף, תקח אותו עד הסוף. זה למה אני אאריך ימיך, על האדמה אשר ה' אלוהיך נותן לך. היה בשוק מחנה יהודה, לפני 50 שנה, היה שם איזה אדם אחד, אבא שלי סיפר לי, היה מוכר תבלינים. קראו לו, ככה הם קוראים לו, רבי אברהם ברכה. למה קראו לו ברכה? בגלל שכשהיו באים קוראים, קונים אצלו, תן לי 100 גרם פלפל, תן לי 100 גרם כמון, היה נותן לו 100 גרם. הרי שזהו, 100 גרם רואה, לוקח עוד חופן, ברכה, סוגר את השקית והולך. מה שתקנה, כל סוג תבלין, שם לך כמה, 200 גרם, קילו, שם. אחר כך לוקח עוד, ברכה. אולי היה משתלם שתקנה במקום קילו, תקנה 100 גרם כפול 10, כי המקום תקבל 10 פעמים תוספות. היה נותן, ברכה. זה, ברכה. מה אני אעריך ממך? אתה נותן, הקדוש ברוך הוא נותן. עזרנו השם על דבר שבו את שמו. ברוך הוא אדוני לעולם, אמן, אמן, אמן.